איך אתם יודעים שאתם נמצאים במציאות אחרת? זה ברגע שההתנהגות שלכם משתנה לגמרי. לא שאתם סופרים עד 10, חונקים את עצמכם מבפנים, תספרו עד 10, כן? לא, אלא ההתנהגות, האוטומט שאתם, האינסטינקט שאתם מגיב אחרת. זאת רמה אחרת, אנשים. רמה אחרת. לגמרי רמה אחרת. האינסטינקט שלכם, התגובה האוטומטית שלכם, צריכה להיות איך שאתם מעדיפים. אתם הבנתם? או אז תדעו שאתם נמצאים במציאות אחרת. זה רמה אחרת לגמרי. זה לא לספור עד 10, הם, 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 אני סופר עד 10, אני מרגיע את עצמי, אני מרגיע את עצמי, ואז אני מתנהג. זה נחמד, כטוב, כסימן דרך, כשלבים, זה נחמד. אבל בסופו של דבר, המציאות שאתם מעדיפים להיות, כן, שכולם, שאין שם פולריות, שאין תחרותיות, שאין ספקות, שאין שנאה, שאין קנאה, שאין מלחמות, כן, שאין פחד, שאין חרדות, המציאות הזו, שאני מאוד מעוניינת, אני להגיע אליה, בלי פחד, בלי חרדה, לא מעוניינת כבר לחוות את עצמי תחת פחד ושנאה וחרדה, לא מעוניינת יותר. איך אני יודעת שהגעתי לדבר הזה? ברגע שהתגובה שלי היא אוטומטית, איך שאני מעדיפה. כן? לא בלי הדמיון המודרך, כאילו אוטומט. כן, הדמיון המודרך זה דרך, זה תהליך, זה בסדר, זה מה שבאנו לעשות פה. אבל בשעת השין, היעד, אם אפשר לומר, שאתם כל כך רוצים להגיע אליו, כן, למרות שהיעד זה הפרוסס, זה להתנהג איך שאתם מעדיפים, או אז אתם תדעו שהגעתם למציאות אחרת.